חברת הכנסת לימור סון הר מלך, בבקשה. בבקשה. טוב, אז מחלות של קרון וקוליטיס, אני מכירה, פגשתי הרבה חולים במחלה הזאת, ובאמת צריך להבין, המחלה הזאת, אנחנו עכשיו מדברים באמת על מציאות שרק הולכת וגדלה. זאת אומרת, אנחנו רואים שעם השנים, התופעה של קרון וקוליטיס הולכת ומתעצמת, הפגיעה במעי הגס והמעי הדק. הסטרס, מה, גם כן, חלק... יפה מאוד. זהו, בדיוק, לשם על זה. אז צריך להבין, יש, אנחנו רואים את התופעה הזאת, אבל יש פה שילוב של שני דברים, שני גורמים שמשפיעים על המחלה הזאת, ואנחנו יכולים עדיין להמשיך לדבר, וזה חשוב מאוד לראות איך אנחנו כן נותנים מענים ופתרונות, וכמו שחברת הכנסת טלי גוטליב דיברה פה על באמת שיהיה ההבחון, תהליך ההבחון יהיה הרבה יותר פשוט ולא כל כך עם כמה שפחות רגולציה, אבל אני רוצה להגיד, יש שני מרכיבים שאנחנו יודעים שבעצם פוגעים במעי שמייצרים את המחלות האלה, וזה שילוב של תזונה גרועה, זה לא רק, ומצבי נפש, ויש לה היבטים נפשיים. אני רוצה לומר, אני חושבת ששני דברים. הדבר ראשון, כשכבר אדם יש אבחון של המחלה, צריך שיהיה גם ליווי נפשי. כי אם הגורם הוא נפשי, הרבה פעמים, אז גם צריך שהליווי יהיה ליווי נפשי, וזה לא מספיק, באמת, לא רק תפריטים כאלה ואחרים, ולא ניתוחים כאלה ואחרים, ולא תרופות כאלה ואחרים, ואחרות, אלא באמת לראות מה השורש של הדבר. והדבר הנוסף, באמת, ביחס לתזונה גרועה, אני רוצה לדבר דווקא על ההיבט המניעתי. אני חושבת שהיום, הציבור, אנחנו אוכלים אוכל לא טוב, וזה גם הסיבה, חוץ מהסטרס והלחץ, אני חושבת שאנחנו, התזונה היא תזונה לא טובה, ו... אנחנו ניסינו בתחילת הדרך באמת להוביל את ההוזלה של האוכל היותר בריא, אבל, ואני חושבת שצריך, אם אנחנו רוצים חברה בריאה, גם נפשית וגם פיזית, אנחנו צריכים נפש בריאה בגוף בריא. אז לי זה מאוד מאוד חשוב שהדברים יאמרו פה, כי אנחנו באמת דנים על היקפים, תופעה בהיקפים מאוד מאוד גדולים, שרק הולכת וגדלה. זאת אומרת, אנחנו רואים שעם השנים היא הולכת וגדלה, וכשאני רואה תופעה כזאת שהולכת וגדלה, אני צריכה לשאול מה השורש של הבעיה, מאיפה היא מגיעה. ולכן אני, זה הדברים קצר, ו... תודה רבה. אגב, מדעי, דוקטור נתנאל, זה הנושא של הנושא של הליווי הנפשי, אתם מכירים אותו בעולמות של הטיפול במחלה אצלכם? הלוואי והיינו יכולים לתת את זה לכל מטופל. זה אחד מהחסרונות הכי גדולות שיש גם במרכז, זה לא שבאיכילוב יש לי פסיכולוג או... אבל אתה חושב שחלק אינטגרלי מהטיפול חייב להיות? בטח. הבנתי. זה לא ספק. הכל אפשרי, כמובן. טוב, בבקשה, עורך דין אייל צור. שלום רב. אני מתנצל מראש, אני לא אוכל לתת לכולם לדבר, אני יודע שיש פה אנשים מאוד מכובדים ורופאים, אפילו פרופסורים, אני אשתדל ככל ויותר הזמן, אז אנא תשתדלו לא לחזור על הדברים שכבר... נעשה את זה. קרונס וקוליטיס ברפואה הסינית, זה קשור לביקורת. זה חוויות של ביקורת, ביקורתיות עצמית, ביקורת שאדם מקבל. אולי תעביר לנו הרצאה. הוא אדם מאוד ביקורתי. אבל סתם, רק שתדעו שההיבטים הנפשיים של הדבר הזה.